החיישיק שלנו בחור מיוחד עם דמיון נובע, גדל עם חבר חמור דמיוני ושביל באמצע. בילדותו הרבה להיבצע ולהתגרות באחים, ואז לבסוף מגולל בשמיכה וביקש רחמים. את המלחייה שומר קרוב, כל מה שמבחינה בא בטוב, אפשר לשתות בכוס או סתם על פקר, כמעט ולא נוגע במתוק, מריח הבטיח מרחוק. סבא אומר עליו שהוא שוט בקר. עבד בהחלפת מפרקים, היום מהנדס משחקים, עמוק בתוך ההייטק. הוא מגלה ארצות מוכרות וגם מוקרצות, בכל חור הוא עשה טרק. את השירות הוא עשה בחובלים, ואיך קיבינו כשישתחרר יפנק ונפליג, תרם זכינו. הוא אוהב להתלבש מתוקתק ממותג, דגים אופנתיים, יואל רק ככה מצא לו קלה, השיל את דייטים. אהב להתחפש רק לבנות, זאתה מעודדת ואחות, במיוחד על נעלי ספורט, ועוד יותר כשמדובר על בת זוג. כשהגיע סוף סוף הילה שלנו לכתוב את הרבה כמבוקש, כשרת וחכמה וכל כולה נשמה, וואלה כזכית ממש. למרות שהקקי דרכה למי לא יבוא, תגיד למי לא יבוא.